¿Por qué le? Se puso jaquito. ¿Por qué le bajé? Mi cosa le gustó. Muy bien, ¿te puedo calmar? Vamos a verle el Holy Grail. ¿You want the water? No, you want the potato. It smells the potato. Security. I will fuck you, you won't get potato, motherfucker. You won't get potato. ¿Cómo se queda de esta? ¿Cómo que no tiene? ¿Cómo que el Kirby me queda la caída? Un copeta de M. ¿Cuándo me vas a dar? Le voy a hacer su copeta de M. Stand back, stand back. כי הוא שיקור רצח, קימה קימה מייטריקס קימה את הסכים. תן לגעת בו קצת שידלק, זה שירוצה להמשיך לגעת בו. כי הוא שיקור אש, מה נתתם לו? תנו לי ממשהו גם הקל. He sees himself in it, so he's trying to attack it. Ah, you're right. I want you, you bloody bastard. Oh! That was kung fu. Like you do a backflip with you? We win it, Ali. מזועזע עכשיו, לא רוצה הוא רוצה את התפוח אדמה. שי צחי, יושבי קלונו תיבו מברי חכה, חכה שנייה. מה זה מסתכל? איפה צריך לפנים? תגיד לי את התנובי, שיהיה...